כל הכבוד. וואו, מדהים. וואו, וואו, טייס. אז איך זה להיות טייס? טייס אני לא. אני יותר... אתה טייס? לא. ניצחתי. איפה אני יכולה למצוא פה? אני צריכה מישהו שטייס או שאחראי על הטייסים. טייס? למה באת, אדם? א', אני יכולה לקרוא לך א'? בסדר. סבבה. אז אתה יודע, החלום של כל בחורה זה למצוא איזה טייס ולהתחתן איתו וזה. אני כבר התחתנתי, לא מצאתי את הטייס. אבל אני רוצה שהבן שלי יהיה טייס. אז באתי כזה לבדוק, לראות, להתרשם, לראות מה קורה. הבנתי. בן כמה הוא? הוא בן שבוע 31 כזה. אוקיי. הוא ממש בוגר. הוא ממש בוגר והוא גם זז לפעמים. הבנתי, כן, כן, זה חשוב. רשמתי אותו לגן ריקי, זה הגן של הטייסים, נכון? שמעתי עליו. בבקשה, גן ריקי. אוהל שם, נכון? רמת גן. כן, אני מטשטשת את כל התמונות שלו בפייסבוק. אני עושה הכל באמת. רשמתי אותו, יש לו מנוי לביטאון חיל האוויר. אז זהו, איפה נרשמים? איפה חותמים? מה עושים? יאללה, קדימה. אני לא רוצה לבאס אותך, זה פשוט טיפה יותר מורכב מזה. מכל ההכנות האלה. אתה הגעת בלי קשרים? חמוד. באמת חמוד. חבל שלא יכולים לראות אותך. אגב, גם אני לא רואה אותך, אני גם רואה... משטש. את יודעת מה? בואי נצא החוצה, ואני אראה לך איך הכל מתנהל, נראה את המטוסים. וואלה? כן. מגניב, אפשר שאלה רק? בטח. יש לך את הסרבל הזה בסגול? איפה יש מרב של להתאפר? מה, אתם כאילו טסים ואז פותחים כזה? קפריסין, הלו! טוב, בסדר, אז תקשיב, 3 שנים זה ממש, באמת למדת פה את כל הכפתורים. אם אני עכשיו עושה לך בחינה, אתה יודע הכל? מקווה שכן. אוקיי, מה זה? אוטו. זה אוטומט? א', כן. גדלת עליי? כן. יופי. גדלת ממש יפה, אני חייבת להודות. נכון, בזכותך, תודה. אז השבוע מסתיים קורס טייס, ואני רוצה לפנות למפקד בית ספר הטיסה ולהגיד לו, אחלה, מתה עליך, אהבתי אותך בכל מה שעשית וגם בזה, אחלה קורס, ויש לך פה חניך ככה מתבשל, עוד 20 שנה הוא היה טייס הכי טוב שלך, אז חבל כאילו על כל הטייסים האלה, למרות שאתם גם סבבה. נפיים. אין איזה סיסמה? נשמה. יותר פתוח.